פרק חדש. אמא, מוי. אמא, מה קרה? מה קרה? כואבת לי הבטן. למה כל כך כואבת לך הבטן? מה קרה? אני לא יודעת. טוב, עוד כמה שעות יהיה הבוקר ואני אביא לך אקמול? כן. טוב, תחזרי לישון מתוקה שלי. טוב, לילה טוב. וואי, איך נבהלתי. טוב, נחזור לישון. לאחר כמה שעות. וואי, בוקר טוב. תדליק את האור, היא כבר צריכה לקום. מהמם. שב לי בסלון. זוג לי תה. אני כבר תכף מאחר לעבודה, מה זה הדבר הזה? מושלם. וואי, בוקר טוב. מחליף בגדים. הולך לשתות תה לפני שניירת אימי. אתה לא מבין מה קרה לי בלילה. מה קרה? תביא, אני אמזוג לך תה. אימי קמה באמצע הלילה ובכתה שכואבת לה הבטן. אוי, אז מה נעשה היום? אני אקח אותה להורים שלי. אנחנו נלך לעבודה כרגיל. סבבה. קחי. תודה. טוב, אני הולכת להעיר אותה, אנחנו כבר צריכים ללכת. כן, אני עוד כמה דקות זז. אמי מתוקה, בוקר טוב. בוקר טוב, אמא. איך את מרגישה היום? יותר בסדר, אבל עדיין כואבת לי הבטן. בסדר, היום ניקח אותך לסבא וסבתא, טוב? כן. יופי, יאללה, בואי נלך לאכול. אוקיי. היי, אבא, בוקר טוב. בוקר טוב, אהובה שלי. מה את רוצה לאכול? את הרסק שלי. טוב. בטעם תפוח. טעים? מאוד. יופי. את בסדר, אימי? כן. יופי. תלכי לסבא וסבתא? ברור. טוב, אני חייב לזוז לעבודה. אוהב אתכם. ביי ביי. טוב, אימי, תראי טיפה טלוויזיה ואז נלך? כן. אני רוצה לראות את השבלול. את החתול האמת. הנה. ייי. אמא, את יכולה גם למזוג לי תה? זה קפה, את לא יכולה. אוקיי. אז אפשר מים? כן. יאללה, בוא נצא, אימי. יאללה.
טוק טוק טוק. או, זה בטח אמי. שלום. היי סבא, איפה סבתא? סבתא בקניות, היא תכף תחזור. ייי. היי אבא, תקשיב, היא ממש הרגישה לא טוב בלילה. נראה לי שעכשיו היא בסדר. אני הולכת לעבודה ואחזור לקחת אותה יותר מאוחר. בסדר. ביי אבא. ביי אמא, אוהבת אותך. ביי אמי. תמסרו דש לסבתא. אני אמסור. סבא, אפשר לשחק במשחקים שלי? בטח מתוקה, אני אחכה לסבתא בסלון ואת תלכי לשחק? כן. יאללה בואי. אוי, מי זה מתקשר? הלו? את בדרך? סבבה, מעולה, אמי הגיעה. ביי. ייי, משחקים. אני רוצה לשחק עם הכלב. כל כך מצחיק שהוא מוציא את הלשון. תרצו חלק 2?